סגן שר הביטחון, הרב אלי בן-דהן וחברת הכנסת שולי מועלם מקדמים חוק חדש שיעניק חסינות ללוחמים שחיסלו מחבלים. החוק כבר זכה לשם חוק אלאור עזריה. איתנו סגן שר הביטחון, חבר הכנסת אלי בן-דהן, שלום לך. שלום וברכה. סגן השר בן-דהן, לכל אירוע מבצעי בו מחוסל מחבל, מוצא עצמו הלוחם עומד בפני חקירה משטרתית ובעזרה, אז נכון שלא בכל שני וחמישי מאשימים פה לוחמים בביצוע עבירות הריגה או רצח, אבל האבסורד הגדול הוא שבכלל עצם מעמדתם בחקירה מהסוג הזה. נכון, אני מסכים איתך מאוד, ולכן אני מקדם חוק חסינות מבצעית, חוק שאמור להגן על חיילי צה"ל מפני חקירה פלילית בגין פעילות מבצעית. אני מקדם את החוק הזה יחד עם חברתי חברת הכנסת שולי מועלם, ונעזרתי מאוד בייעוץ משפטי של עורך דין אייל פלטק. טוב, אז בואו נעשה במילים פשוטות להסביר לנו מה בעצם הייעוד של החוק. אני אגיד לך ככה, הייעוד של החוק הוא כזה שאנחנו הופכים את המצב, חייל שעשה פעילות מבצעית, יש לו קודם כל חסינות מבצעית. הוא לא יכול לעמוד לדין פלילי, הוא נשאר חייל קרבי, הוא לא מושעה, הוא כמובן לא יכול, לא מובילים אותו לבדין צבאי, לא באזיקים ולא בלי אזיקים, והוא לא מובא לחקירה של מצ"ח. אבל אם היה מצב שבו סבר הפרקליט הצבאי הראשי או היועץ המשפטי לממשלה שהפעילות המבצעית הזאת נעשתה בזדון, לא בתום לב, ברשלנות, שלא על פי פקודות צה"ל, הוא יכול לבקש מגוף שיקים שר הביטחון להסיר את החסינות הזאת. אוקיי, ברור לך שסגן השר בן-דהן, שחקיקה כזו תביא עמה גם ביקורת ציבורית רחבה ואולי אפילו גם בג"ץ. אני לא בטוח. תראה, בסופו של דבר, גם אנחנו מבינים שיש הבדל גדול בין תחקיר מבצעי לבין מערכת משפטית. צריך לעשות את ההבדל, ליצור חיץ בין כל נושא התחום המשפטי לבין התחום המבצעי. אי אפשר שאנשים שלא היו במערכת מבצעית, כן, שלא יודעים מה עבר על החייל, שלא מכירים את המציאות הזאת של המתח, של הלחץ הגדול, לבוא ולחקור לאחר מכן תחת אור הנאונים, לחקור חייל בגין פעילות מבצעית. כמובן, אני מדבר כאשר הפעילות נעשתה, כן, בתום לב, בהתאם לפקודות הצבא, וגם אם קרתה תקלה, לא בגינה החייל יישפט ולא יועמד לדין פלילי. אוקיי, יש לוח זמנים, אתה יכול להגיד לנו מתי פחות או יותר החוק הזה יגיע כבר למניעת הכנסת לחקיקה? תראה, החוק קיבל כבר מה שנקרא פי, דיינו קיבל מספר של, של הצעת חוק פרטית. אנחנו מתכננים בעזרת השם בתחילת המושב, מושב הקיץ, המושב הקרוב של הכנסת, להביא אותו לוועדת שרים לחקיקה. אני מקווה שהיא תאשר אותו, ואז הליכי החקיקה יקודמו. טוב, הרב אלי בן-דהן, סגן שר הביטחון, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לכם, כל טוב.